חשמל ומגנטיות של מט"ח, שאלה מספר 5 בעמוד 220, אני פותר אותה באותיות. אז נתון, מה נתון לנו? נתון קבל, שידוע שטח לוחות הקבל, שטח של לוח אחד כמובן, לפי הגדרה של קבל, נתון מרחק בין הלוחות, ונתון כוח המשיכה בין הלוחות. לפי נתונים האלה צריך למצוא את השדה החשמלי בין לוחות הקבל. אני מדגיש בין לוחות הקבל, תכף תראו למה. אלה נתונים, זה מה שצריך למצוא. אז כדי למצוא את עוצמת השדה בין לוחות הקבל, צריך להבין מה מתרחש כאן. יש שני לוחות, אני בכוונה מסרטט לוחות האלה בעלי צבעים שונים. אז יש לי לוח אחד, זה לוח אחד שחור ולוח שני ירוק. הלוחות טעונים בסימנים שווים בגודל, מנוגדים בסימן. אז נניח שלוח הזה, הלוח הראשון, אני אקרא לו לוח אחד, ולצורך העניין הוא יהיה טעון במטען חיובי, אז אחד אני אכתוב פלוס אחד, והלוח הירוק הוא יהיה שלילי וסימן המספר של הלוח 2. מה יש לנו כאן? כל אחד מהלוחות יוצר שדה. מה אנחנו יודעים על כיווני השדה? כיוון השדה הוא בכיוון כוח שפועל על מטען חיובי. אז ללוח אחד הוא ייצור כאן שדה בכיוון הזה, ובצד שני שדה בכיוון הזה. שדה אחיד, גודל קבוע, כיוון קבוע, וכמובן זה נמשך עוד לכל הכיוונים. אני מצייר רק אחד. הלאה. הלוח השלילי הוא יוצר שדה בכיוון הזה, בכיוון הכוח שפועל על מטען חיובי. מטען חיובי יימשך ללוח שלילי, לכן זה כיוון השדה. אני אקרא להם, את זה יהיה E2, זה השדה שנוצר על ידי לוח 2, וזה השדה שנוצר על ידי לוח 1. הלאה. כרגע אני עובר לכוחות שפועלים בין הלוחות. כל לוח יוצר שדה. השדה שיוצר לוח ראשון ולוח שני, השדות הם שווים בגודל, ונוסחה לחישוב שדה, שדה שנוצר על ידי לוח אחד, אני מזכיר, לא שני לוחות, לא בין הלוחות, לוח אחד, אז E1 בגודל, בערך מוחלט, שווה ל-E2 בגודל, ושווה לסיגמה, שזה צפיפות שטחית של מטען חלקי 2 אפסילון 0. 2, זה לא, אני מדגיש שוב, זה לא כוח בין הלוחות, זה כוח של, שנוצר על, זה שדה שנוצר על ידי לוח אחד בלבד. הלאה. כרגע אני רוצה לראות כוחות. אילו כוחות פועלים על כל אחד מהלוחות. אני אסמן אותם גם בצבעים לפי מי שמפעיל. אז אם כרגע אני בצבע שחור, הלוח השחור, הלוח 1, הוא מפעיל על הלוח הירוק כוח בכיוון הזה. ולפי חוק שלישי של ניוטון, הלוח הירוק מפעיל לכחול כוח שווה בגודל ומנוגד בכיוון. אני אסמן אותם בצורה כזאת. הכוח הירוק, אני כרגע, טוב, בואו נעשה שחור. שחור זה כוח שלוח 1 מפעיל על לוח 2. והירוק זה כוח שלוח 2 מפעיל על לוח 1. אני לא יכול להשתמש כאן במשוואה של חוק קולון, כוח שפועל בין מטענים נקודתיים, אבל אני כן יכול להשתמש בנוסחה של שדה. לפי הגדרה, גודל של שדה חשמלי הוא שווה לכוח חשמלי חלקי מטען. לגבי מטענים, בואו נעשה ככה. כאן יש לי מטען פלוס Q, ובלוח השני יש כמובן מטען זהה שהוא שווה למינוס Q. אז אני יכול להגיד דבר כזה ש... בואו נעשה, מפה אני אבודד את הכוח. מפה נובע שגודל של כוח F הוא שווה ל-Q כפול E. באופן כללי, גודל, אני בינתיים בלי וקטורים. בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי במקרה שלנו.
הכוח ש-F1, F של לוח 1 מפעיל על לוח 2, הכוח הזה שווה ל... מטען, רגע, בואו נראה, מטען של לוח 2 כפול שדה שנוצר על ידי לוח 1. ובאותה צורה, זה נקודה פסיק, כוח שלוח 2 מפעיל על לוח 1, הוא שווה למטען של לוח 1 כפול שדה שנוצר על ידי לוח 2. כרגע ביטאתי את הכוחות וכוח נתון לי, ואני צריך למצוא את השדות, השדה בין הלוחות. נמשיך. אני יודע שלפי הגדרה שדה של E1, הנה כתבתי, E1 שווה לסיגמה חלקי שני אפסילון 0 ו-E2 הם שווים בגודל, כרגע סימן לא חשוב לי. מה זה סיגמה? אנחנו יודעים שסיגמה, סיגמה, צפיפות שטחית של מטען, היא שווה למטען חלקי שטח. השטחים שווים, לכן אני יכול להגיד שסיגמה 1 היא שווה ל-Q1 חלקי שטח, ובהתאם, נקודה פסיק, סיגמה 2 היא שווה ל-Q2, היא שווה ל-Q2 חלקי A. מטענים שווים, שטחים שווים, לכן סיגמת שוות. אז אני יכול להגיד מפה ש-Q1 בגודל שווה ל-Q2 בערך מוחלט ושווה לסיגמה כפול שטח. אני רוצה למצוא נתון לי כוח שאחד מפעיל על 2 או 2 על 1. נניח שאני אומר שאני מדבר על על הכוח הזה, שאחד מפעיל על 2. יצא לי סימון גדול מדי. אז F, F שלוח 1 מפעיל על לוח 2, הוא שווה ל-Q2 כפול E1. מה זה Q2? Q2 זה סיגמה כפול A. זה סיגמה כפול A. מה זה E1? E1 זה סיגמה, אותה סיגמה, חלקי שני אפסילון 0. אז מכאן אני יכול לבטא, מפה נובע, שכוח F, בעצם F1, 2 ו-F2, 1 הם שווים בגודל לפי חוק שלישי של ניוטון, אז לא משנה על מה מדובר, לכן אני פשוט כותב F, שווה לסיגמה, שווה לסיגמה בריבוע, כפול A חלקי שני אפסילון 0. קיבלתי ביטוי לכוח, ואני צריך למצוא את השדה. בואו נראה איך אני יכול לבודד מפה את השדה. אם אני אקח את הביטוי הזה, מפה נובע, אני אכתוב בצבע אחר, בצבע אדום, מפה נובע שסיגמה שווה ל-E, עוד פעם, כל אחד מהם יוצר שדה שווה בגודל, E כפול 2 אפסילון 0. אז הסיגמה הזאת אני מציב במקום סיגמה הזאת ומעלה בריבוע. בואו נראה מה מתקבל כאן. מפה נובע ש-F שווה, במקום סיגמה בריבוע זה E כפול 2 אפסילון 0, הכל בריבוע, כפול שטח וחלקי 2 אפסילון 0. מכאן 2 אפסילון 0 ו-2 אפסילון 0 מצטמצם, ואז נשאר לי במונה E בריבוע כפול 2 אפסילון 0, זה מה שנשאר אחרי הצמצום, 2 אפסילון 0 וכפול A. כל זה שווה לכוח. ואז אני מבודד את E בריבוע. E בריבוע שווה ל-F חלקי 2 אפסילון 0 A. אוקיי, הגעתי לביטוי כלשהו, מפה נובע שהשדה
שווה לשורש מביטוי הזה, f חלקי 2 אפסילון 0 a. בואו נבדוק יחידות, האם התשובה היא תואמת לפחות מבחינת היחידות. נתחיל מאפסילון 0, אני בדרך אעשה את הבדיקה המלאה, טוב, צבע כזה. אני יודע שלפי חוק קולון, f שווה ל-k q q q חלקי r בריבוע, מפה נובע שיחידות של k, יחידות סוגריים מרובעים, שווה לניוטון כפול מטר בריבוע חלקי קולון בריבוע. אז מכאן אני מקבל שהקשר בין k ואפסילון, k שווה 1 חלקי 4 פאי אפסילון 0, מפה נובע שיחידות של אפסילון 0 זה יחידות הפוכות ל-k, כלומר זה שווה לקולון בריבוע חלקי ניוטון כפול מטר בריבוע. ואז אני ממשיך כאן, שווה היחידות, יחידות של E, סוגריים מרובעים, זה כוח, זה ניוטון, ניוטון חלקי, אפסילון 0 זה קולון בריבוע במכנה, ניוטון כפול מטר בריבוע, ניוטון כפול מטר בריבוע עולים למונה, ויש לי כאן שטח שזה גם מטר בריבוע, כל זה מתחת לשורש. מטר בריבוע ומטר בריבוע מצטמצם, נשאר לי ניוטון בריבוע חלקי קולון בריבוע מתחת לשורש, שווה לניוטון חלקי קולון, שזה יחידות של שדה חשמלי. בצורה כזאת, אם נציב את המספרים, נקבל את התשובה, אבל זה שדה של לוח אחד. ושואלים אותנו מהו שדה בין הלוחות. השדות האלה, השדה שנוצר על ידי לוח אחד ולוח שני, הם באותו כיוון. אז אם אני רוצה למצוא את התשובה, לקבל תשובה כמו בספר, אז זה E total, היא שווה לשדה E1, ועוד E2, כי הם באותו כיוון, וככה מקבלים תשובה כמו בספר. עד כאן שאלה 5 עמוד 220, סעיף א'.